שמלה לבנה לקאי, הנכדה שלי. בשיעור הזה שהוא מאוד קל ופשוט, אני רוצה להסביר לכם איך להשתמש בחוט גומי שאנחנו מגלגלים מתחת בסליל. הרבה שואלים אותי על השיטה שאני משתמשת, זו שיטת סיטם, כמו שאתם רואים, ואפשר ללמוד להוציא גזרות דרך האינטרנט גם בצורה מאוד פשוטה ומאוד מדויקת ועשירה בידע. תקף אנחנו נתחיל עם הסרט. רוצה להגיד לכם שאני השתמשתי בבד כותנה מהסוג שמביאים מאודו, כותנה 100%, מאוד נעימה. גזרתי שני מלבנים שברוחב הם פי 2 רוחב היקף חזה של הילדה, וכמובן שתי אורחים, אחד יותר קצר מהשני. אחרי שגלגלתי את החוט גומי בסליל שאנחנו שמים למטה, כמו שאני מגלגלת כל חוט אחר, באותו מתח, באותה שיטה, אני מתחילה לתפור גם בתפירה רגילה לגמרי. חשוב לוודא שהחוט שאתם, חוט גומי שאתם קונים הוא באיכות טובה, שלא נקרא כרגע, ושגם המכונה שלכם היא מקוונת בצורה נכונה, שהחוט לא יהיה מתוח מדי. עכשיו, מה שאני עושה בעצם, כל סנטימטר אני תופרת שורה אחד, ככה שאני אוכל לעשות 4-5 שורות, תלוי כמה אני רוצה את הרוחב שנצמד לגוף. וכעיקרון, הקיבוץ של הגומי נותן לי חצי מההיקף של הבית חזה או של החלק של החזה, תלוי מה יותר רחב אצל הילדה. לא משנה איזה בדים משתמשים, כמובן כמה שבד הוא יותר עבה, יותר קשה לקבץ. זה לא, לגומי אין כוח לקבץ, אבל כמו שאתם רואים, אני משתמשת בשתי שכבות של כותנה, אומנם דקה, אבל שתי שכבות עם רקמה, והקיבוץ בלי שום בעיה, יוצא, הבד זורם, מתקדם לבד בלי שום בעיה, אפילו אם אני משתמשת בזינגר, שאני מאוד אוהבת, ואחרים פחות. הנה כבר תפרתי את השורה השלישית, ואני ממשיכה, רק שאני מגיעה לרוחב שקבעתי. יכול להיות גם שורה אחד, אם אנחנו רוצים שרבול שמתכווץ בסוף שלו עם וולן קטן, לגום יש מספיק כוח כדי להרזיק את הסוף של השרבול. הנה, כעת אני סיימתי עם הקיבוצים. השלב הבא, אני בתפר אחד מחברת את השתי שכבות, כמובן כל אחד בנפרד, ומקשטת את השוליים של כל שכבה עם סרט תחרה, גם מכותנה. למעלה אפשר לשים כתפיות או מיוטוסרט, או תראו אחר כך, אני השתמשתי בסרט סטן, כי הוא לא צריך להרזיק את כל הסמלה, צריך רק לקשט, הגומי מספיק חזק כדי להרזיק אותה. ועכשיו אני תופרת בשוליים של השתי שכבות בשתי צדדים של הסרט, ככה שבכביסה הוא לא התגלגל ולא התכווץ. הוא התכווץ כי זה כותנה, אבל אם מגעץ הוא חוזר למקום. הנה התוצאה, תפרתי פרח עם פייטים במרכז, עוד 3 פרחים למטה, אפשר יותר, וזאת התוצאה. כמו שאתם רואים, הגומי הוא מספיק חזק. בהצלחה
להתראות.